שלום לכם, אני שמחה שהצטרפתם אלינו לשעה של אקטואליה קצת אחרת. מיד נהיה כאן עם אחיו של ראש הממשלה, דוקטור עידו נתניהו, עם העיתונאי אמנון לורד, על המשפט שהחל אתמול והולך ללוות אותנו בשנים הקרובות, ככל הנראה. האם ראש הממשלה הוא המועמד לדין או מערכת המשפט ואכיפת החוק? נדבר גם עם חבר הכנסת מיקי זוהר, יושב ראש הקואליציה. וגם זה, לפני שנה התאבד חניך מצטיין בקורס מ"כים, ניב לובטון, זכרו לברכה. היום מתפרסמת הסיבה המחרידה להתאבדותו, אחרי שהרמטכ"ל קיבל את המלצת ועדת החקירה בסיפור שלו, וההתאבדות הזאת קרתה היום לאחר שרכזי מודיעין של מצ"ח ניסו לגייס אותו כסוכן. אנחנו נשמע עוד פרטים על הסיפור המזעזע הזה. בהמשך יהיה איתנו גם אח שלו, דיה מונסנגו, אחרי ש... אחותו הייתה חודשים ארוכים בכלא הפירואני, היא יצאה מהכלא, עוד לא הביתה, נמצאת אצל משפחה יהודית בלימה. יש לנו עוד כמה וכמה עניינים, אבל נפתח בחדשות של הדקות האחרונות, פיגוע בארמון הנציב. קובי פינקלר, פרשננו לענייני צבא וביטחון, שלום. שלום שרה, ערב טוב. כן, מה אנחנו יודעים על מה שקרה בארמון הנציב? קודם כל נציין שזה כבר פיגוע שני היום. שני הפיגועים האלה מסתיימים, ברוך השם, בלי נפגעים. הפיגוע האחרון, כפי שאת אומרת בצורה נכונה, לפני כחצי שעה, באזור ארמון הנציב, רחוב מאיר נקר, שם מחבל תושב הכפר הסמוך ג'בל מוקבר, כפר ידוע לשמצה שיצאו ממנו הרבה מחבלים, שועט לעבר אחד משוטרי משמר הגבול שמסיירים שם בתפר הזה שבין ארמון הנציב לבין השכונה הזו, אזור שמועד לפורענות, לכן מציבים שם את החיילים ואת השוטרים. במקרה הזה, ברוך השם, השוטרים זיהו את האירוע הזה במהירות רבה, ירו לעבר המחבל הזה, נטרלו אותו, אין נפגעים בקרב כוחות הביטחון. וזה אירוע כאמור שני, בתוך פחות מ-5-6 שעות, כאשר לפני הצהריים, שני מחבלים מגיעים עם סכיני מגל, אותם סכינים שקוצרים מהם את החיטה, את התבורה, שועטים לעבר גדוד הנחל החרדי, שמסיירים באזור שילה, סמוך ליישוב עמיחי. גם כאן לא מאבדים הכוחות, החיילים, את עשתונותיהם. ברוך השם, תפעול נפלא של החיילים. כן. כמה מיומנות הייתה לחיילים הללו. יורים בשני המחבלים הללו, פוצעים אותם בפלג גופם התחתון. המחבלים הללו מצליחים להימלט לכפר הסמוך, ממש כמה עשרות מטרים משם, לכפר תומוס אל-איה. במקביל, כוחות ביטחון נוספים מוקפצים לגזרה, ואז מתחילה התפרעות גדולה של פלסטינאים, של כן. תושבי האזור הזה. כוחות נוספים מגיעים, ברור השם, האירוע הזה מסתיים. אז הכוחות בשטח מתפקדים כמו שמצופה מהם. מה שמשונה זה שהמערכת המשפטית כנראה לא מבינה שאנחנו נמצאים פה במערכה אמיתית. בג"ץ מבטל ממש לפני זמן קצר את צו ההריסה שהוצא לבית המחבל שרצח את דביר סורק, השם יקום דמו. כן, כאן באמת אפשר לראות את הדברים ההזויים של מערכת בתי המשפט, שהם מדברים עליה כל הזמן, כל פעם ופעם אתה נגלה לעיניך דבר אחד נוסף, עד כמה המדרגה הזאת יכולה להיות גבוהה. לפני 5 חודשים, באישורו של שר הביטחון הקודם, נפתלי בנט, נקבע בצורה מפורשת שניתן יהיה להרוס את ביתו של המחבל שרצח את דביר סורק, השם ייקום דמו. אבל אז היא הגיעה שוב לידי מערכת הביטחון ולידי מערכת המשפט. מערכת הביטחון הגישה את כל המסמכים, הראתה שהכל ערוך ומוכן, ואנחנו מבחינתנו צריכים לבצע את הדבר הזה. אבל אז בג"ץ מתחיל לשאול עוד כמה שאלות, ובמיוחד אותו עורך דין פלסטיני שכל הזמן עותר ומשבש ומנסה לעכב את ההליכים. כן, צריך לומר, זה לא עורך דין אחד, יש להם סוללה של ארגונים שמגנים על אותם מחבלים, על המשפחות שלהם. כן, כל הדברים הללו זה באמת במסגרת גדולה מאוד ורחבת היקף של עורכי הדין הפלסטינאים, ובמיוחד יש אחד מהם שעושה את עבודתו מבחינתם נאמנה, וברור שלא מבחינתנו. מגיע בסופו של דבר, אחרי 5 חודשים הדבר, שוב היום אחר הצהריים לפתחו של בג"ץ, ואז שניים השופטים מתוך 3 מחליטים שעבר הרבה מאוד זמן, התעכבתם יותר מדי זמן, זה לא הזמן עכשיו, אנחנו צריכים לדון בפרשה הזאת מחדש, ושוב ביתו של המחבל הזה שרצח בדם קר את תלמיד הישיבה, דביר סורק, השם ייקום דמו, הבית הזה נשאר שלם, מזעזע. כן, באמת שזה מקומם מאוד, ואני רוצה לעבור איתך לסיפור מזעזע לא פחות, והוא קשור לפנים צה"ל. היום פורסמו ממצאי הבדיקה
בנושא אירוע התאבדותו של רב טוראי ניב לובטון, ומתברר שבעצם הוא שם קץ לחייו אחרי שניסו לגייס אותו להיות סוכן של מצ"ח. וצריך לומר, נכון, חייל מצטיין בקורס מ"כים בגבעתי. נכון, צריך להבין בסיפור הזה. כנראה שבתוך הצבא, או בוודאי שיש בתוך הצבא, כאלה חיילים שהמשטרה הצבאית החוקרת מנסה לגייס אותם מתוך היחידות של הצבא. כאן מדובר בחייל לוחם של גבעתי, שכל תפקידו היה לדווח על עבירות של ביטחון שדה. הם כנראה לקחו את האדם הלא נכון, או בוודאי שבסופו של דבר לקחו אותו, לוחצים עליו בהתחלה בצורה מתונה, כדאי לך להיות, וזה ישפר אותך, וזה יתשפר אותך כלשון הצבא, תוכל לצאת יותר הביתה, תוכל לראות את משפחתך יותר, אבל תביא לנו מידע. החייל הזה לא היה בנוי לך, הוא בא לצבא הגנה לישראל כדי לשרת את העם שלו, את הצבא שלו, להילחם באויבים, לא להילחם בחברים שלו. כן. הלחץ נמשך ונמשך, כולל מפקד מצ"ח המשטרה הצבאית החוקרת בבאר שבע, שבסופו של דבר גם הוא לא עומד בלחץ הנפשי והפיזי שמופעל עליו, והוא כאמור שם קץ לחייו. זה סיפור כל כך מזעזע, אני בטוחה, קובי, שהדבר הזה עוד יתגלגל, ואנחנו נשמע עוד הרבה על הסיפור. ראינו את זה כמה וכמה פעמים בהתנהגות המאוד משמעותית של אביב כוכבי כרמטכ"ל. מהרגע הראשון ראינו את זה באירוע שהיה לפני שנה וחצי בנחל חילזון, כמעט שבועיים לאחר שהוא נכנס לתפקידו. קבע מפורשות שהערך האדם הוא יקר מעיני מאשר כל דבר אחר. טוב, הוא יצטרך כמובן להוכיח את הדברים גם בפרשה הזאת. אני אומרת, הוא יצטרך להוכיח את הדברים האלה גם בפרשה הזאת. אחרי שנה וחצי של התדיינויות וכל מיני מעשים מסביב לכך, מחליט הרמטכ"ל לא רק להעיר באלף את גודלה של הפרשה הזאת, גם להעיר למפקדים, להדיח מספר מפקדים, כולל למפקדי מצ"ח, בהחלט טלטלה, ואני בטוח שזה ילמד עוד בתולדות הצבא. ניב לובטון, זיכרונו לברכה, בן קיבוץ מגידו, אנחנו מקווים שבאמת הדין ימוצא. קובי פינקלר, תודה רבה שהיית איתנו. תודה. טוב, עכשיו נאמר שלום ונעבור לחלוטין לנושא אחר. לשניים, דוקטור עידו נתניהו, רופא, סופר, מחזאי, שלום לך. שלום. ובסוגריים, אח של ראש הממשלה. תודה שהגעת ושלום לעיתונאי ומבקר קולנוע והסופר גם אמנון לורד, שלום גם לך. שלום שרה. טוב, אז אתמול באמת ראינו פתיחה של משפט שכמו שאמרתי קודם הולך ללוות אותנו כנראה עוד הרבה זמן. מעניין אותי קודם ברמה האישית, אני מניחה שלא היית בבית המשפט. חס ושלום. אתה מתרחק מזה. אבל בטח ראית וצפית בטלוויזיה, ואני מעניין אותי איך חשת. לא צפיתי בטלוויזיה במשפט עצמו. אחרי זה נאמר לי שבראש הממשלה נשא דברים, נתן הצהרה, אז כמובן הסתכלתי באינטרנט. והתחושות שלך? תחושות של הצהרה מצוינת, הייתה חשובה מאוד. מה שהוא אמר שם, הוא בעצם העמיד בעצמו כתב אישום נגד הפרקליטות ונגד המשטרה, ובצדק. הם צריכים לענות באמת על השאלות האלה. יש פה באמת... אתה לא דואג לו לפעמים כאח ואומר, וואו, כמה הוא צריך להתמודד, כמה לחצים, כמה... בסדר, אנחנו לא באנו לדבר על התחושות האישיות שלי, באנו לדבר על מהות הדברים, על הדברים שקורים. אגב, התחושות אישיות זה גם חשוב בעיניי. בסדר, אני אשמור את זה לספרים שלי, לא לכאן. לא לכאן. אז באמת ראש הממשלה העמיד אתמול את הסיפור, שלא רק הוא מועמד לדין, אלא ימין כולו, וכמו שאמרת, תיק בעצם את האשמה למערכת המשפט. למה בעצם אתה חושב שזה נכון? למה זה לא הסיפור הפרטי של בנימין נתניהו האיש? כן. מכיוון שהפרקליטות הפכה את זה לסיפור ציבורי. הפרקליטות מראש, כל הזמן, בכל המהלכים שלה, עם הדלפה של חומרי החקירה, של עדויות, כל הזמן היה לזה כמובן כוונה פוליטית, כוונה להחליש אותו כראש הממשלה, לגרום לו או להתפטר או לעזוב, או לרדת כמובן בבחירות. אחרת למה להדליף? מה פתאום להדליף? מדליפים כדי להחליש אותו מבחינה פוליטית. זאת אומרת, הפרקליטות מראש הכניסה את עצמה לתוך הסד הזה, לתוך המשחק הפוליטי, מראש קבע שמדובר על מהלך פוליטי. ועל כן, מזה באו כל הדברים האלה. מה גם שהם כמובן תזמנו היועץ המשפטי לממשלה, עוד לפניו המשטרה, בדיוק פרסמו את ההמלצות של המשטרה, ואחרי זה את כתב האישום. כל הדברים האלה נעשו בתזמון מופלא ביחס לבחירות, כדי להשפיע על הבחירות,
אז המשחק הפוליטי, הם התחילו במשחק הפוליטי. זה לא עניין פרטי שלו, זה באמת עניין שהם הגדירו אותו במעשים שלהם, כניסיון להפיל ראש ממשלה, במקרה הזה של הימין. עכשיו, אתה מציין שהם הדליפו לאורך כל התקופה חומרים. זו כן. עבירה פלילית. יכול להיות שאנחנו נראה מצב שבו בסופו של דבר גם דמויות במערכת המשפטית יועמדו לדין בעקבות הפרשה הזאת? מי שעבר עבירה צריך לעמוד לדין, ודאי. הם לא חסינים בפני החוק, הם לא צריכים להיות חסינים בפני החוק. אם באמת יוכח, הם מנסים לא להוכיח את זה, הם מנסים לא לחקור. אם יוכח שאנשים עברו עבירה, הם צריכים לעמוד לדין. מי צריך למשל? צריך לבדוק את זה. אני לא יודע מי, אין לי מושג. אני לא יודע מי הדליף. אבל זה, אנחנו יודעים שמהפרקליטות הדליפו, מהמשרד של היועץ המשפטי לממשלה הדליפו חומרים. זו עבירה פלילית, עד כמה שידוע לי. אבל בנוסף, הייתי אומר, יש פה עצם ההגשה של כתב האישום הזה על הסעיפים שלו. לוקחים ראש הממשלה, זאת אומרת, קודם כל, יש מדינות הרי שראש ממשלה אסור להעמיד לדין כל זמן שמכהן כראש ממשלה. במדינה שלנו, לא רק שזה לא קיים, הפרקליט הראשי מחליט שיש תוכן חדש לחוק, לחוק כן. השוחד. המצאה חדשה. המצאה חדשה, הוא ממציא אותה, הוא מחליט עליה, בין אם מישהו יעץ לו, מישהו לא יעץ לו, אני לא יודע. וליישם אותה, את התקדים הזה, שהוא בעצמו מודה שזה תקדים. מה, דווקא על ראש ממשלה? עצם המעשה הזה מראה שיש כאן רצון פוליטי מובהק, מונע, אני לא יודע על ידי מה, זה לא משנה, אבל רצון כן, בהימה, להביא אשמה חמורה נגד ראש הממשלה. אמנון, אתה מסכים עם דוקטור נתניהו? יכול להיות שבסופו של דבר אנחנו נראה אנשים מתוך מערכת המשפט שיעמדו לדין? קשה לי לראות מצב כזה, אלא אם כן יחשפו דברים חמורים, כמו שראינו כבר לגבי איך סחטו את אלה שהפכו לעדי מדינה. נכון. אז יכול להיות שנראה איזשהם חקירות לגבי שוטרים. אבל קשה לי לראות מצב כזה. באופן כללי אני חושב... האמירות של ראש הממשלה נתניהו אתמול, הם נועדו קודם כל להפיח רוח קרב, כיוון שהפוליטיקה עברה לזירה המשפטית. זה לא משפט רגיל של איזשהו נאשם ש... משפט פוליטי. אפשר לקרוא לזה משפט פוליטי, חד משמעית, כי זה בלתי מתקבל על הדעת, לא... המשקיפים בחוץ מסתכלים על זה ושואלים איך זה שראש ממשלה שעשה כל כך רבות לטובת המדינה בכל זירה שתסתכלי עליה מועמד לדין על על אישומים שהם בסך הכל טריוויאליים, הם לא משהו רציני. כדי להעמיד ראש ממשלה, ברור שראש ממשלה שמבצע איזושהי עבירה, שנגיד שהוא שותף לרצח או שהוא כן. סייע למשהו מהסוג הזה, אז ברור שצריך להעמיד אותו לדין בכל תנאי. אבל בן אדם שמאשימים אותו בדברים שהם כל כך מלאי ספקות, אנשים הרי יודעים מה עם העבירות, במה הוא חשוד, במה הוא נאשם, והחליטו לתמוך בו בכל זאת. זה אומר שאמון הציבור לא נפגע, כלומר, כל הזמן... ואז השאלה, מה פתאום הדבר הזה מגיע לפתחו של בית המשפט, כאשר התוצאה אמורה להיות שראש הממשלה ייפול. כן. זה דבר לא מתקבל על דעת, זה פוליטיזציה של מערכת המשפט, והדברים שצריכים לעניין אותנו זה איך הצליחו להתניע את החקירות. זאת אומרת, באופן כללי אצל נתניהו, יש סירים שהתבשלו על אש קטנה משך שנים. מה פתאום, מה קרה שבקיץ 2016, אני חוזר, 2016, פתאום הגדילו את הלהבות, וחלק מהתיקים, האש, במקום להיות קטנה, הפכה לרותחת, והחקירות קיבלו תאוצה, ואחרי זה פתאום צץ תיק הצוללות. לדעתי, לכל זה יש הסבר, כי לוח הזמנים הוא מאוד ספציפי, הוא מקביל ללוח הזמנים של ארצות הברית, ומי שהתניע ושם את היד על ברז הגז שמעלה את הלהבות, זה אהוד ברק. הוא זה שארגן את המיליציה הזאת ש... יחד עם אלדד יניב והחבורה שלו, מול... להפגין כל הזמן מול מנדלבליט, מול ביתו של מנדלבליט. אז ברגע שמגביעים את הלהבות, פתאום את מתחילה לראות יותר ויותר הדלפות. פתאום יש... אגב, אהוד ברק עשה את זה בכסף זר?
זה אני, לגבי מה שהיום, הוא מממן היום את המיליציה של החולצות השחורות, כן? זה ידוע. בכסף שלו. בכסף שלו, אבל גם פה הייתי באמת... מאיפה הכסף הזה? לא אני אגיד לך מאיפה הכסף, כיוון שהוא יושב ראש חברת ההחזקות, שמטפלת במדיקיור של, של הקנאביס הרפואי, ובעוד שהמנכ״ל שם מקבל בקושי מיליון שקל לשנה, אהוד ברק קיבל השנה מעל 30 מיליון שקל רווחים על הקנאביס הזה. מעניין. אז, עוד סיפור לחקור. אז לא חסר לו כסף, ואני תוהה אם יש איזה תחקירן שירים את הכפפה וישאל את עצמו אם זאת שיטת מימון פוליטית חדשה. מעניין להעביר מאוד. להעביר אנשים לדירקטוריונים ולחלק להם עשרות מיליוני שקלים כן. כסוג של דיווידנדים. אני רוצה שתראו מה שאומר היום יאיר לפיד, הנה. ישראל השתנתה אתמול. היא לא תהיה אותה מדינה. ראש ממשלה מכהן הוא עמד אתמול לדין, משפטו לא התחיל בהצגת ראיות. משפטו התחיל בהסתה פרועה נגד שלטון החוק. הוא עמד מול בית המשפט והסית. זה ייגמר באלימות. הוא יודע שזה ייגמר באלימות, לא אכפת לו. ראש הממשלה ניסה למכור לנו אתמול, שאלפי אנשים, שוטרים, חוקרים, פרקליטים, שופטים, עיתונאים, פוליטיקאים, שותפים בקנוניה ענקית שנועדה לתפור לו תיק. זו... אוקיי, זה ארוך, אבל בעצם יאיר לפיד אומר, זה ייגמר באלימות, וכשהוא אומר את המשפט הזה, אני מרגישה שזאת הזמנה לאלימות, דווקא מהצד השני. מה אתה חושב? אני לא הולך לפרש מה במוחו והזמנה שלו. לא, מה עלול לקרות? לא רק באלימות. בגלל דברים כאלה. מאשימים את הימין כל הזמן באלימות, בהסתה. איזה הסתה יש פה? איפה ראש הממשלה הסית? הסתה זה אומר לפעול בצורה מסוימת. הוא העלה האשמות כבדות מאוד. אתה פה, הוא העלה האשמות, העלה נקודות חשובות מאוד שאיש לא נתן עליהן תשובה. וכל מה שהוא אמר היה נכון, הוא הצביע נתונים על עובדות לגבי צורת החקירות, לגבי אותו מסמך שלא ידעתי בכלל, אותו מסמך שמשרד המשפטים של העביר... של מבקר המדינה. של מבקר המדינה, שבעצם אומר שהוא פעל כשורה. איפה המסמך הזה? למה לא חושפים אותו? על כל זה אין תשובות. זה נקרא הסתה? אני לא יודע על מה מדבר בכלל, זה שטויות. כן, זה מה ניסיון, שאני ניסיון לסתום פיות, זה ניסיון ברור, הקלאסי של השמאל לסתום פיות. ברור, אבל ברגע שאתה אומר, תהיה כאן אלימות, אתה בעצם מצדיק אלימות כלפי החשודים באלימות. הרי ככה גם קורה כשפינו למשל יישובים. אז הסיתו נגד ציבור, ואז זה הצדיק כוח מוגזם כלפי לא, המפגינים. לא, אבל היה ספציפית עניין, אני זוכר את הכותרות האלה, שיש חשש ש... קיצוניים בחומש או איפשהו מחזיקים נשק ונתנו תחושה שאיזו יחידה מיוחדת תטפל בהם. וזה כמובן, אבל אני, אגב, אני לא מזלזל בזה. אני חושב שכשהעדים רותחים, אני רוצה לחזור הרבה שנים אחורה, ל-1983, היה אברושמי, היה אמיל גרינצוויג, ואני, לא נעים לי להגיד, אני חושב שיש כאלה שמייחלים לאמיל גרינצוויג שני, כי אז זה יכול להבטיח הרשעה של ראש הממשלה. עד כדי כך. אני רוצה לשאול אותך על אהוד אחר, דיברנו קודם על אהוד ברק. אהוד אולמרט הופיע אתמול פתאום באולפנים בתור פרשן לענייני משפטים, צדק ומוסר. מה חשבת על זה? את עכשיו מספרת לי משהו שלא ידעתי, אבל אני יודע שמדי פעם הוא הופיע באמת באולפנים. כן, אז אם יש לו פרשנות פוליטית, זה עוד מילא. מה פתאום הבחור הזה ש... לא, אני חושב שזה לא פעם ראשונה שמדבר על הנושא של עבירות של ראש הממשלה. אני מניח, מכיוון שהוא הלך לכיוון של השמאל, אז הוא נחשב פרשן סביר והגיוני, ולמה לא? כן, תכף יביאו איזה עבריינים לפרשן בענייני מוסריות מיני. קודם כל, זה לא רק עכשיו, זה כל השנה האחרונה, אהוד אולמרט נהפך לאורח המבוקש באולפנים, אני לא יודע, זה נראה... אני אגיד לך אורח אחר שהוא הרבה יותר מפוקפק בעיניי, זה האהוד השני. אהוד ברק אתמול חגג גם בגלי צהל, נדמה לי, וגם אצל ידידו עודד בן עמי בחדשות 12, ולדעתי זה היום שבו אהוד ברק לא היה צריך לדבר, אסור היה לו לדבר על העניין של נתניהו, אין לו מה להגיד על זה, הוא צריך להסביר לנו את העניין של הפקרת... צדל לפני 20 שנה, דבר שאנחנו, מעשה חרפתי שישראל אוכלת את ה...
את פירות הביאושים שלו עד היום, אני לא מדבר רק על הפקרת צדל, ונכתבו על זה לא מעט דברים, איך הדבר הזה של הפקרת בן ברית, או בעלי ברית, פועל על השכנים הערבים במזרח התיכון, וגם ועדיין יש לנו בעלי ברית בין המיעוטים, אנחנו צריכים לחשוב על זה. ואהוד ברק, במעשים הרסניים, שהוא עדיין לא נתן עליהם דין וחשבון, הוא לא נתן דין וחשבון על זה שהוא קיבל אחריות על מותו של הילד מוחמד הדורה בפתיחת האינטיפאדה השנייה, הוא לא נתן דין וחשבון על הסיפור של קמפ דיוויד כשהתחלנו לחלק את ירושלים בכל הזוויות, והוא עכשיו מחלק ציונים לראש הממשלה. כשאתה אומר שהוא בעצם זה שעומד מאחורי הרדיפה. אני חושב שאין לו זכות מוסרית, אין לו זכות מוסרית לבוא. כן, הוא יחד עם החבורה שהוא ארגן, הוא הרבה. אנשים שוכחים את התאריכים, ואני לצערי זוכר אותם. ביוני, או 16 ביוני 2016, כנס הרצליה, הופיע על הבמה אהוד ברק, ולמעשה קרא למרד. הוא אמר, כל אחד מהמקום שהוא נמצא בו יקום ויעשה את הדרוש כדי להפיל את הממשלה הזאת. ציין שזאת ממשלה פשיסטית, ממשלה שהולכת לספח. הוא נתן את כל ההנמקות לסוג של מרידה. עכשיו, כל אחד הבין את זה בדרכו שלו. אני חושב שאנשים במקומות הנכונים, בפרקליטות, במשטרה, במקומות בתקשורת, הבינו, זאת יריית הזינוק. אני רוצה לשאול אותך אם אתה חושב שיש סיכוי למשפט צדק בסיפור הזה, כשיש כל כך הרבה סימני שאלה, לכלוך. רק אם אפשר להעיר הרע בקשר לעניין הזה, לא בקשר לאהוד ברק באופן ספציפי. אני חושב שביבי עם ההישגים שלו מהווה יום-יום, אוקיי? יום-יום איזה מין סמל. ואינדיקציה לשמאל שהוא נכשל בכל התחזיות שלהם, בכל הרעיונות הפוליטיים שלהם, בכישלונות שלהם. וזה מטרף את הדעת, זה משגע. ולכן אני חושב זה אחת הסיבות שיש שנאה כזאת, וכמובן רצון להפיל אותו. באשר למשפט צדק, משפט כמובן תלוי בשופטים. אם הם ידעו לסנן את כל רעשי הרקע, אם הם ידעו לא להתייחס, אין לי מושג מה הדעות הפוליטיות שלהם, זה לא משנה, בין זה, אם זה או כך, לא להתייחס לדעות. זה אפשרי, אבל רות גביזון אמרה, בתנאים האלה יהיה בלתי אפשרי להגיע למשפט צדק. יכול להיות שהיא אמרה את זה, אני רוצה להאמין שאפשר להגיע למשפט צדק. זה ודאי קשה ביותר לאור ההתנהגות של הפרקליטות, אין כאן שום שאלה. אם לא יחשפו את השיטות של הפרקליטות, איך היא בכלל הגיעה לכתב האישום הזה? מה קרה פה בכל התהליך הזה? אולי באמת יהיה קשה להגיע למשפט צדק. צריך באמת, כמו שביבי אמר אתמול, צריך לחשוף את העובדות. זה צריך להיות נקי לגמרי. הקלטות למשל שהוסתרו בהקשר של מנדלבליט צריכות להיות חשופות? ודאי שהקלטות, קודם כל מבחינה ציבורית, ודאי שאנחנו צריכים לדעת מיהו יועץ המשפטי לממשלה, והיום גם הוא פרקליט המדינה, כן? יש לו שהוא ממלא מקום פרקליט המדינה, ודאי שצריך לדעת מיהו האיש הזה. מה קרה פה? איך בכלל לא הגיע להיות יועץ ראש הממשלה, יועץ הממשלה? כל הדברים האלה צריכים להיחשף מבחינה ציבורית. כמובן שזה בקשר למשפט הזה גם כן יכול לסייע. אבל דברים אחרים, דברים אחרים גם כן צריכים להיחשף. כן, נשמעת ביקורת על ראש הממשלה, שבמשך שנים הוא יכול היה לטפל במערכת המשפט, ועדיף שלא להילחם בכל הכלים שעמדו לרשותו. מה אתה חושב על זה? טעה? אני חושב שזו שאלה מאוד קשה ומורכבת. להילחם את המלחמה הזאת בבית המשפט, או להילחם במערכת המשפטית, לא רק בבית המשפט, זוהי מלחמת עולם. מלחמה קשה מאוד. אם אין לך... והנה, הגיע לפתחו. בסופו של דבר הוא היה צריך לעשות. זה לא רק לפתחו, זה פתחו של הימין. אם אין לך את הגיבוי הפוליטי, אם אין לך את כל המהלכים הנכונים, הן בכנסת, הן בממשלה, שיעזרו למלחמה הזאת, זו מלחמה שמראש עבודה. האם היה צריך יותר להוביל את הקו הזה, קו יותר לוחמני? יכול להיות שכן. אני רוצה ברשותכם לצרף אלינו לשיחה את חבר הכנסת מיקי זוהר, יושב ראש הקואליציה, יושב ראש סיעת הליכוד, שלום. שלום וברכה. טוב, קודם כל על התמיכה של השרים וחברי הכנסת בראש הממשלה, היה הרבה לעג בערוצי הטלוויזיה השונים,
על אותם שרים שעומדים מאחורי ראש הממשלה ותומכים בו. מה אתה חשבת? אני הייתי מלא כבוד והערכה לכל החברי כנסת והשרים שהחליטו להגיע ולתמוך בראש הממשלה בשעתו הקשה, כי זו לא רק שעתו הקשה של ראש הממשלה. זו שעה קשה לכל הימין כולו, שמנסים לסכל לו את ראש הממשלה שלו, שמביא פעם אחרי פעם את הימין לשלטון. ואני חושב שכל נבחרי הציבור, במיוחד מהימין, הם בעצם מטרה. הם בעצם מטרה שאפשר לסכל אותה בכל רגע נתון, וראש הממשלה הוא בעצם הדוגמה הטובה ביותר לחששות של כולנו, נבחרי הציבור בימין. מה צריך אזרח פשוט להרגיש, חוץ מה... גם אם הוא לא תמך בנתניהו, לגבי התהליכים שקורים במערכת המשפט, לגבי מה שמכריע את הכף, לגבי אולי ריקבון שיש שם בחלק מהגופים? צריך לעשות הפרדה מאוד ברורה בין עבודת המשטרה והפרקליטות בחיי היומיום שלנו, לבין עבודתה כשמגיע לאירוע הזה נבחר ציבור או אדם מפורסם. שם אנחנו רואים שלתקשורת ולשמאל יש השפעה, הלכה למעשה, משום שהתקשורת מוטה שמאלה בחלק גדול ממנה. לפחות הערוץ שלכם, אפשר לומר שהוא ערוץ אובייקטיבי, אבל ערוצים אחרים מוטים מאוד שמאלה, והם פועלים בסינרגיה לפעמים מוחלטת. לפעמים גם מתפלק לנו המשטרה, ימין, אבל הפרקליטות. בכללי אנחנו אמצע. כן, אני חושב ש... אתם נוטים עם עמדותיכם יותר ימינה, אבל עדיין משדרים תקשורת אובייקטיבית, וגם אותנו אתם מבקרים, וכך צריך לנהוג כל ערוץ טלוויזיה, לא רק לבקר, אלא גם לפרגן שצריך. בכל מקום, מה שאני אומר, זה שכשמגיע לאירוע נבחר ציבור או איש מפורסם, אנחנו רואים כיצד המשטרה והפרקליטות מאבדת את זה, ובפרט שמדובר בנבחרי ציבור מהימין, דוגמת רפול, דוגמת יעקב נאמן, דוגמת קהלני, ועוד אין ספור דוגמאות. אני חושב שאנחנו לא יכולים לתת לזה יד, לא יכולים לשתוק, משום שמסכן את הדמוקרטיה הישראלית. אנחנו מקבלים תמיכה מהציבור, ואז מסכלים אותנו בכל מיני דרכים משפטיות. הדבר הזה חייב להיאמר. מה תעשו קדימה מבחינה פרלמנטרית? צר לי לומר שמעט מאוד, משום שהקואליציה שנוצרה לא מאפשרת לנו לפעול כנגד התהליכים הללו, וכדי בעצם לרסן ולו במעט את מערכת המשפט. אז אולי היה כדאי ללכת לבחירות רביעיות. היו לנו 10 שנים שגם לא עשינו בהם הרבה. תראי, אני רק רוצה לומר שגם היו לנו עוד 10 שנים שלא עשינו בהם הרבה, וזו ביקורת מוצדקת כלפינו, שבשנים בהם משלנו, לא שינינו את מה שהיינו צריכים לשנות. בחירות זה לא הדבר הנכון עכשיו, משום השיקולים הבריאותיים והכלכליים שפוקדים גם את מדינת ישראל ואת העולם כולו, ולכן בחירות זה לא הדבר הנכון מבחינת האחריות כלפי הציבור. אבל אני חייב לומר שבקונסטלציה שנוצרה, לא יהיה מנוס מלפעול לחולל שינוי במערכת המשפט, אחרת כולנו אנשי הימין, לא בטוח שנוכל להישאר עוד הרבה זמן בתפקידים הציבוריים שלנו. אבל כמו שאתה אומר עכשיו עם הקואליציה הנוכחית, זה הולך להיות מאוד קשה, והנה אפילו עכשיו הצבעות החוקים שאתם רוצים לקדם, בנושא למשל החוק הנורווגי, ולא כולם משתתפים, וקצת קשה בתור יושב ראש הקואליציה לנהל את המורכבות הזאת. כן, אין מה לקנא בי בתקופה הזו. זה תפקיד מאוד קשה ומורכב, בטח בממשלה פריטטית שבינינו לבין כחול לבן, תאום אידיאולוגית פעורה, ולכן אני חושב שזה לא יהיה קל, אבל יש אפשרות לעבוד עם אנשי כחול לבן, משום שבסוף אנחנו מנסים להפריד בין העקרונות האידיאולוגיים למה שחשוב למען אזרחי ישראל בעת הזו, ומשם אנחנו מנסים להתקדם. צפה לי עבודה לא פשוטה, אבל אני מקווה שאני אצליח לעשות אותה על הצד הטוב ביותר. חבר הכנסת מיקי זוהר, תודה רבה שהיית איתנו. תודה רבה גם לכם. ראינו את התמונות אתמול של ההפגנה מחוץ לבית המשפט. תחושה באמת שיש איזשהו קו פרשת מים של החברה בישראל. בכל זאת, אני הייתי רוצה להגיד שאני מאמין שבית המשפט יכול להבין ולשקול שהוא לא ייתן את הזירה הזאת כזירה של ונדטה פוליטית. ואני הייתי מציע, אני חושב שראש הממשלה ועורכי הדין שלו מסוגלים להעמיד את העובדות, כמו שראש הממשלה נתניהו אמר, ולשכנע את השופטים שאין שום סיבה הגיונית
להכיר ביישומים האלה שיש בהם איזושהי עבירה פלילית. אני חושב שהוא יכול להפריך את היישומים האלה, הוא חזר על זה הרבה פעמים, אני חושב שהציבור ומומחים למשפט רואים בבירור שתיקי 2,000 ו-4,000 עומדים על קראי תרנגולת, ולכן הסיכוי כן לפנות אל ה... נקרא לזה, לזירה המקצועית, השיפוטית, יש לו סיכוי גבוה, ואפשר לסמוך על השופטים האלה, אני חושב שאפשר לתת בהם אמון. לסיום, דוקטור נתניהו, אתה דובר על ישראל השנייה שעומדת פה למשפט, אתה רואה את זה? איזושהי תחושה שבאמת יש קבוצה מודרת שהאליטה מנסה להחזיק בקרנות המזבח ולא לתת לה דריסת רגל? יש פה תהליך שהוא, שאליטה, תהליך שהוא קיים בכל העולם המערבי, קיים ודאי באירופה, כל הברקזיט זה על זה, על זה שלא רוצים לתת לאליטה קטנה של פקידים לשלוט בנו, ואנחנו נצא מתוך הדבר הזה, אנחנו רוצים חופש. אותו דבר פה, יש פה קבוצה באמת קטנה מאוד של, הייתי אומר, משפטנים, שהם קובעים כל דבר בעולמנו, זה אנטי דמוקרטי, זה בלתי אפשרי, שלא לדבר על כל התהליך של, חלק מהתהליך שאהרון ברק עשה פה, שבו בית המשפט אילון קובע, וגם שופטים אחרים, קובעים מה הם בעצם החוקים, אפילו לא פירוש של החוקים, אלא החוק הזה לא מוצא חן בעיניי. אני אגיד לכם שהחוק הזה הוא לא תקין, או שאני אגיד לכם שהחוק... בעניין הזה גדולי המשפטנים בעולם אמרו שלא היה אימפריאליזם שיפוטי הזה. כזה כן. בשום מקום בעולם. לא, כן, אין דבר כזה. אבל לא, עניין אותי הנושא הזה של ישראל השנייה והאליטה, כי יגידו לך, איך בנימין נתניהו מייצג את ישראל השנייה? הרי הוא האליטה. את ישראל השנייה, הוא ישראל השנייה, אני ישראל השנייה. זה לא ישראל השנייה. לא יודעת. אוקיי, יש פה עניין של, הייתי אומר, הרצון הכללי של העם, באיזו מידה זה אשכנזים ומזרחיים, ממש לא מעניין אותי. הציבור הרוסי לא נורא מזרחי לפי דתי, אלה שהגיעו מברית המועצות, תקרי להם ישראל השנייה. לא, זה העניין של קבוצה, חבורה קטנה, שמעוניין באמת לתפוס את השלטון. זה מאבק בעצם על השליטה. זה בדיוק זה. בין שליטה של העם שהוא קובע מהם החוקים כן. שלו, שהוא קובע מי המנהיגים כן. שלו, לבין קבוצה אחרת שאומרת, לא, אני אקבע. כן. אלה מהלכים אנטי-דמוקרטיים כן. ביסודם. וברור שאם ראש הממשלה היה פתאום מחליט שהוא מפנה אי אלו יישובים, הוא היה מקבל איתרוגים, לפחות מהעולם התקשורתי. לא רק תקשורתי, הוא היה באמת מבצע את מה שאותה אליטה תקשורתית, או קוראים לעצמם אליטה, ואחרים רוצים כן. שיבצע. דוקטור עידו נתניהו, אמנון לורד, תודה רבה לשניכם על ההשיחה הזאת. אנחנו להפסקה קצרה של פרסומות, מיד חוזרים. תודה ששבתם אלינו, ושלום לסגן ניצב זיו סגיב, ראש מפלג חקירות במחוז מרכז משטרת ישראל. שלום שרה, ערב טוב. ערב טוב. חתיכת סרט הוליוודי ייצרתם כדי באמת להביא לתפיסתם של 60? כ-60 עצורים שנעצרו הבוקר. סוחרי סמים ונשק. בעצם אסיר לשעבר שישב 22 שנים בכלא, שגם אתם קוראים לו על שם שחקן, על שם ז'אק ליאון. הפך לסוכן כפול, וואו. נכון. מחלק הסוכנים של ימ"ר מרכז זיהה עבריין שאפשר לגרום לו לחצות את הקווים. מרגע שזיהינו אותו, התחלנו לבצע פעולות על מנת לגרום לו להיות אדם טוב יותר. העבריין שכמו שאמרת ישב 22 שנים מאחורי סורג ובריח, החליט שהוא רוצה לשפר את איכות חייו, להפסיק לחיות בעולם העברייני, והגענו למצב שאנחנו יכולים לחתום איתו על הסכם. חתמנו אותו על הסכם אחרי בחינה שעשינו לו. שלחנו אותו, שיגרנו אותו לקנות עבורנו מטען חבלה. שלחנו, ראינו כמה בקלות הוא עושה את זה, והשתכננו שאפשר להתקדם איתו הלאה. למעשה הוא הפנה עורף להיסטוריה שלו, לעבר שלו, לחברים העבריינים שלו, והתחיל לעבוד יחד איתנו. אנחנו לאורך השנה האחרונה, מחלק סוכנים של ימ"ר מרכז, לאורך השנה האחרונה, עשה עשרות של שיגורים. שיגור היא בעצם פעולה שאנחנו מאתרים עבריין, בדרך כלל אנשים מהרובד המשמעותי יותר, אלה שמשפיעים על הפשיעה, אותם אנשים שאפשר להגיד שיש להם דם על הידיים, אנשים שסוחרים ב...
באמצעי לחימה, בסמים, בכלי נשק, במטעני חבלה. איתרנו אנשים כאלה בכל רחבי הארץ, מהצפון ומהדרום. למעשה 66 אנשים כאלה נעצרו הבוקר. עכשיו, הרבה פעמים משתמשים בסוכנים כפולים כדי, או סוכנים רגילים כדי להפליל לאנשים. מה? למה פה זה באמת סיפור יוצא דופן? כן, הפעולה המורכבת כאן היא שלקחנו סוכן שהוא עבריין לשעבר, מקור שהוא סוכן, והצמדנו אליו שוטר סמוי. עשינו את זה כי היה ברור לנו שאנחנו מתכוונים לשלוח אותו אל לב ליבו של העולם העברייני, ולא רצינו לסכן אותו. היה חשוב לשמור על חייו. ולכן, בכל שיגור הצטרף אליו שוטר סמוי בסיפור כיסוי, והם שניהם ביחד ביצעו את העסקאות כשהסוכן מגיע, פוגש את החברים שלו לשעבר, אלה שהיו לצידו בעולם העברייני, והוא קונה מהם כלי נשק, אפשר לומר, סך הכל עד היום, 5M16, 3 רובי קלצ'ניקוב, 4 אקדחים, 3 מטעני חבלה. וואו, מטורף. 10 קילו של קוקאין. אני מניחה שזה רק קמצוץ ממה שמסתובב בשטח. עד כמה לוד באמת נקייה יותר היום? אנחנו לא מדברים רק על לוד, אנחנו מדברים על ערים מצפון הארץ, מנצרת שבצפון ועד הפזורה הבדואית שבדרום, 66 עבריינים שמחסים את כל מדינת ישראל. Okay. 50 מתוכם הם מהמגזר הערבי, וחשוב מאוד, זאת משימה שקיבלנו מממלא מקום המפכ"ל, לאתר את הפשיעה המשמעותית במגזר הערבי. רק לפני שבועיים ירו לעבר שוטרים, בלשים בתחנת טירה שהיו במשמרת, והנה אנחנו מתחילים לסגור מעגלים. 50 עבריינים מהמגזר הערבי נעצרו הבוקר, אותם אנשים שסוחרים בכלי נשק בסמים, כלי הנשק שמסתובבים כמעט חופשי, הצלחנו לתפוס ולשים את היד על האנשים האלה. הבן אדם הזה מוכר, עכשיו גם כולם יודעים מי הוא, זה לא שהוא היה באיזשהו סיפור כיסוי. כן, בשנה האחרונה. מה עלול לקרות לו עכשיו? איך שומרים עליו? קודם כל, הוצאנו צו איסור פרסום על זהותו, ולמעשה... כן, אבל אם הוא דומה לז'אק ליאון, אני מניחה שכולם יודעים מי זה. כן, אבל למעשה, החל מהבוקר הוא נעלם. אנחנו העלמנו אותו, החל מזה שלקחנו אותו ושיקנו אותו במקום מסתור. אנחנו מאבטחים אותו 24 שעות, וכחלק מתוכנית ההגנה, הוא נכנס לתוך תוכנית של הרשות להגנת עדים. למעשה, תוכנית העבודה שלנו שהחלה לפני שנה, היא ביד בשיתוף פעולה עם הפרקליטות, פרקליטות מחוז מרכז של משרד המשפטים, ויחד עם הרשות להגנת עדים. כל עד כזה שאנחנו מאתרים אותו, בונים לו תוכנית הפעלה שנמשכת תקופה במקרה הזה כמעט שנה, כשבסיומה, מיד אחרי הפיצוח, מה שהיה הבוקר, הוא מועלם ובונים לו זהות חדשה, ולמעשה אין שום סיבה. הוא בכלל בחורה שגרה עכשיו באיזה מקום. כי יד הדמיון הטובה על כולנו. אין שום סיבה שיפגשו אותו ואת בני משפחתו. לעולם. למעשה הוצא צו איסור פרסום על זהותו, אסור לפרסם תמונה או כל פרט מזהה עליו על בני משפחתו, בכל אמצעי התקשורת, הוצא כזה צו הבוקר. כתבת יומן תוך כדי הסיפור הזה? כי זה באמת נשמע לי כמו להיכנס לסרט. אתה בתור ראש מפלג חקירות מן הסתם כל הזמן נתקל בסיפורים כאלה, אבל לעשות כזה דבר בפריסה ארצית זה... תראי, הדמיון הוא פה, הוא מטורף. אנחנו הצלחנו, מחלק הסוכנים של הימ"ר, יחד עם ראש מפלג הסוכנים, יחידת הבילוש שלנו, למעשה כל ימ"ר מרכז, בניצוחו של מפקד הימ"ר, ניצב משנה בועז בלט, עשו כמעט את הבלתי יאמן. תשמעי, זה לאתר את... אני לא רוצה לתת ציונים לאותם עבריינים, אני לא אגיד שהם בכירים, אני אגיד שאלה עבריינים שהם משפיעים. כל אחד ואחד, וברגע שאפשר יהיה לפרסם שמות, עד שאנחנו לא מביאים אותם לבית המשפט, אנחנו לא מפרסמים שמות, אבל זה אנשים שהשמות שלהם מוכרים. זה כאלה שיש להם דם על הידיים, זה כאלה שהואשמו בעבירות קשות מאוד. זה לא אנשים שאנחנו רואים איזשהו סיכוי לשקם אותם. הביטחון של אזרחי מדינת ישראל זה שהאנשים האלה יהיו מאחורי סורג ובריח. אני בטוח שהפעולה שלנו היום תגרום להם להיכנס לתקופה ממושכת לבית סוהר. כמה מבצעים כאלה קורים כל הזמן שאנחנו לא יודעים, ברגע נתון? תראי, כל הזמן יש הפעלות, לא רק לימ"ר המרכז, גם לימ"רים אחרים. כל הימ"רים ברחבי המדינה, כולל היחידות הארציות, מפעילים סוכנים. ההישג פה הוא היכולת להפעיל שני סוכנים, גם שוטר סמוי וגם עבריין, לאורך תקופה ארוכה. זו פעולה שהיא לא פשוטה, ובעיקר במגזר הערבי, מתוך 66 העצורים הבוקר, 50 הם בני המגזר הערבי. אין ספק שזה ישפיע על הפשיעה במגזר הערבי. סגן ניצב זיו סגיב, ראש מפלג חקירות, מחוז מרכז. תודה רבה שהיית איתנו. אנחנו להפסקה קצרה לפרסומות, מיד נהיה עם המשפחה של הודיה מונסגו אחרי שהיא שוחררה סוף סוף מהכלא הפרואני, כבר חוזרים.
שלום לאמציה סמכאי. שלום. כלכלן, מה אני צריכה, מה הטייטל? דוקטור אמציה סמכאי. דוקטור, קודם כל, תרשמו לכם שהוא דוקטור, כן? הנה, וגם אני ארשום. מנכ"ל חברת הייעוץ סמכאי אסטרטגיה. אוקיי, סמכאי אסטרטגיה, ואנחנו מדברים עכשיו באמת על כלכלה אחרי קורונה. בהרבה מאוד מהמקומות, גם עסקים קטנים, גם עמותות, גם בעצם כל מי שהיה צריך להיכנס לזה שהיא הקפאה, אפילו אם הוא נהנה מתקציבים ממשלתיים, מסתכלים עכשיו ואומרים, צריך להשתקם באיזושהי דרך. זאת לא הייתה מכה קלה בכנף. זאת לא הייתה מכה קלה בכנף, בטווח הקצר כמובן, בטווח של החודשים האלה. גם צריך לזכור, אנחנו לא באמת אחרי משבר. אנחנו עדיין בעיצומו של המשבר, עדיין העסקים הקטנים והבינוניים לא חזרו לפעילות מלאה, חלקם עדיין אפילו ב-20% ו-30% פעילות. בוודאי עד שבוע הבא שההקלות ייפתחו, אבל גם כנראה שאחרי זה. ייקח עוד זמן למשק להתאושש, ואנחנו מצפים לגל שני. זאת אומרת, גם בהיבט הזה, ופה צריך לדבר קצת לעסקים ולהגיד להם, אל תחשבו שאתם באמת מתאוששים וזהו, ואפשר לחזור למה שהיה קודם. צריך להיות עם היד על הדופק, צריך להיערך. לעשות מאמצים כפולים יותר ממה שעבדתם אפילו קודם, כדי להחזיר את זה. בוודאי צריך להחזיר את מה שהיה, אבל צריך גם להתכונן לזה שיכול להיות שבאוקטובר, או אפילו לפני כן, יהיה לנו גל שני. אז כל מיני עסקים שניסו במהלך המשבר למצוא פתרונות של מחירה מקוונת, של שירותים מרחוק, כל מיני דברים כאלה, אסור להוריד את הרגל מהגז במישור הזה, כי אחר כך מה שלא נכין עכשיו, לא נהיה מוכנים בגל השני, ושוב פעם נראה מופתעים. ולא נדע להתמודד. יש דברים שהממשלה צריכה לעשות, ואולי תכף תגיד מה אתה חושב שהממשלה, אבל מה באמת אנשים צריכים ויכולים לעשות? אולי דברים שלא יודעים. אני למשל אגיד לך משהו שלא נחשפתי אליו, זה שאפשר למחזר עכשיו הלוואות, וההלוואות מתקבלות בתנאים הרבה יותר טובים. כלומר, כדאי להחזיר הלוואה לבנק ולקחת אותה שוב, בגלל שיש הלוואות קורונה. בגלל שהריבית נמוכה יותר, בגלל שיש הלוואות קורונה, נכון, בחלק מהמקומות זה אפשרי. לא תמיד, צריך לזכור שהלוואות קורונה די סגרו את הבנקים מבחינת מרב ומאמצי האשראי שלהם עברו לשם, אז ההלוואות הרגילות, המשכנתאות, קצת פחות מקבלות תשומת לב, ולכן גם פחות נכונים לתת מחירים טובים יותר מדי שמה. אבל כן, מי שזכאי להלוואת קורונה, בוודאי אחת המטרות המוצהרות של הלוואות הקורונה, זה מחזור של הלוואות אחרות קיימות. זה בהגדרות של משרד האוצר להלוואה הזאת. אין הרבה מה לעשות. זאת אומרת, בסופו של דבר צריך להבין שהמשבר הזה זה משבר שונה מהמשברים הקודמים שקדמו לו. זאת אומרת, יש פה איזשהו משהו חיצוני שחל על כל המשק. זה יותר דומה למצב של מלחמה, אבל מלחמה גלובלית, כן? כן. כמו איזו מלחמת העולם השנייה או משהו כזה, כן. מאשר למשברים שראינו ב-2003, ב-2002, 2008. ובהיבט הזה, צריך להבין שהכוח הייצור של המשק העולמי לא נפגע באמת, והביקושים לא נפגעו באמת. זאת אומרת, כל מיני מאמצים של ממשלות לתמרץ עסקים כדי להגביר ביקושים, כי זה מה שבא באוטומט, כי זה מה שאנחנו רגילים במשברים ברוב המשברים הרי נובעים מזה שיש איזה מעגל כזה של עסקים, ויש ירידה בביקושים, וצריך כאילו לעודד, או לפחות ממשלות, כן, חושבות שהן צריכות לעודד אנשים לצאת ולקנות. כן. לא צריך לעודד אנשים לצאת ולקנות, אנשים יוצאים ורק תן להם. רק תן להם, זה האופי של האנשים. יש כאן, כמו שאתה רואה, כתוב, ערוץ 20 נרתם לסייע לעסקים הקטנים, Okay. אז זה באמת, שמנו לעצמנו למטרה כאן בערוץ לסייע לעסקים בעזרת פרסום, כמו ברגע שאתה עובד, גם אם אתה עסק קטן ואתה מצליח להגדיל את החשיפה, אז זה באמת ככה מוציא דחיפה מהבוץ, אז הנה המספר. אז הנה, אתם נותנים פה במה לעסק, כן, אני הנה. יכול לפרסם את החברה שלי. כן, בבקשה. אז אתה אומר, והממשלה לא צריכה לעודד קניות, זה ב-DNA שלנו. נכון, מה שבעצם אנחנו צריכים להבין, זה יש פה ניסיון להקפיא את המצב. כן, בסוף הכוח הייצור שלנו עדיין קיים, הביקושים עדיין קיימים, הם לא יכולים להיפגש, וצריך איכשהו להחזיק מעמד
עד שהם יוכלו להיפגש בחזרה. אז לכן באמת כל הנושא של ההלוואות בערבות מדינה וכולי, זה נועד להכניס תזרים לאנשים ולהוריד את הראש מתחת לגל הזה, כדי שנוכל לעבור, לצאת אחר כך הלאה. צריך לזכור כמובן שההלוואות חייבים להחזיר גם. כן, זאת אומרת, עסק... טוב שאתה מזכיר, כמעט שכחתי. לא צריך כולם, בסדר, לא נגלה פה את הסודות, אבל באמת, הטעות הכי גדולה, יש עסקים שנכנסו במצב לא טוב למשבר, ואז הם מנצלים את ההזדמנות הזאת, כאילו לקחת הלוואה בתנאים מועדפים, וזה נותן להם כאילו אוויר עכשיו, אבל בעצם מעמיק את הבור שלהם אחר כך, שגם ככה לא היה טוב מתחילה, ואנחנו רואים גם חברות בעולם שנכנסו למשבר לא מוכנות, כמו הרץ למשל, שפשטה רגל, אחרי 100 ומשהו שנים. בסדר, הרץ הגיע... יש עוד אפקט כזה? אתה רואה עוד חברות בעולם ש... זה, תראי, במובן מסוים... זה די מדהים, כלומר, חברה בת, כמה אמרת? 100 שנים? יותר ממאה. מחודשיים וחצי, שלושה, אולי 4 חודשים של משבר קורסת, זה... זהו, אף אחד לא באמת... לפחות לא בסדרי גודל האלה, פושט רגל מחודשיים של משבר. היא מה שנקרא נכנסה עם מחלות רקע. וחלק מהיתרון, בוא נגיד לזה, היתרון האבולוציוני של משברים, זה שהוא באמת מסלק את הגופים שהתנהלו מכוח האינרציה. ולא עם כדאיות כלכלית. ופתאום מטלטל אותם וגורם, בעצם הרי אם הרץ תפשוט רגל, אז נכון, יהיו הרבה אנשים שיפגעו בטווח הקצר, אבל בסוף אנשים ימשיכו לשכור מכוניות, העובדים ימשיכו לעבוד בהשכרת רכבים. כן. הם איכשהו יתנקזו או לחברות חדשות שיקומו, או לחברות אחרות שיעילות יותר וטובות יותר. מעניין. אז במובן מסוים זה הדרך, המשברים האלה, המחזורי העסקים האלה, זה דרך של העולם הכלכלי להתקדם. האבולוציה שהחזקים שורדים. החזקים שורדים, וגם אם אנחנו מדברים... וגם החלשים אבולוציה, מתחזקים, אז, כאילו צריכים כן, ללמוד אז, איך... אז יש לנו כל מיני מוטציות, הרי כבר נדבק בדרווין, כן. אז יש כל מיני מוטציות שנוצרות בגלל הצורך, כמו למשל שכולנו פתאום התחלנו להשתמש בזום, פתאום התחלנו לגלות את הטכנולוגיה, הטכנולוגיה הזאת קיימת בין 10 ל-15 שנה, כן. והיא לא משהו חדש שנחת עלינו, אבל מזה שכולנו עכשיו נאלצנו להיחשף לכל מיני טכנולוגיות חדשות, אנחנו כנראה נחזור אחרי המשבר מחוזקים. מאוד מקווה שכך, דוקטור אמציה סמקאי, מנכ"ל סמקאי... אסטרטגיה. אסטרטגיה. תודה רבה שהיית איתנו. תודה. ולמה שהבטחתי קודם, אחרי כמעט 10 חודשים, הודיה מונסנגו, בת ה-25, שוחררה אתמול מהכלא בפרו למעצר בית אצל משפחה יהודית בבירה לימה. בני המשפחה של הודיה נאבקו מאז מעצרה למען שחרורה, ואיתנו עכשיו מאור, שלום. שלום, נעים מאוד. נעים גם לי, וברכות, אני מניחה שזה יום מבחינתכם של הקלה גדולה. כן, זה יום מאוד משמח מבחינתנו, אבל חשוב להבהיר שזה עדיין לא נגמר. אנחנו עדיין נלחמים להחזיר אותה לבית, אמנם היא במעצר בית ובמקום הרבה יותר טוב מהכלא, אבל היא עדיין לא זוכה. עדיין היא לא איתנו פה בבית. אני דיברתי איתה, כן, כמה פעמים. איך התרשמת ממצב רוחה? מה את אומרת? איך התרשמת ממצב רוחה? אז זהו, אני רוצה באמת להגיד משהו קטן ממה שהיא אמרה לי, בעצם גם להגיד לכל המדינה, לכל העם שלנו. היא אמרה לי להודות לעם על כל התרומות שיעזרו לנו, על כל התמיכה, על כל החיבוק. זה לא ברור מאליו. תודה רבה באמת גם לנשיא ריבלין ששלח את המכתב, את מכתב החנינה. תודה לכל מי שלקח את... מי זו המשפחה היהודית בלימה שלקחה אותה תחת חסותה? זאת משפחה שהעורך דין שלנו, אלן לואי, מכיר אותה בעצם. הם עובדים בשיתוף פעולה. הוא... היא ידעה אותה על הסיפור של הודיה, כמובן שגם בית חב"ד נתנו את האינפורמציה על הודיה, והם הסכימו לארח אותה בעצם. באמת מדהים, ואנחנו רק נאמר שלהודיה, באמת לא ברור בדיוק מידת הכשירות שלה לעמוד לדין. מה צפוי בהמשך?
זהו, אנחנו אין לנו עדיין צפי של מה יהיה בהמשך. אנחנו מאוד מקווים שהבקשת חנינה שנשלחה לנשיא פרו תיענה בחיוב. גם כן אנחנו מבקשים משר החוץ הנכנס, גבי אשכנזי, שיראה את המקרה הזה בתור מקרה הומניטרי, שיבוא ויעזור לנו, כן. שידבר איתנו, שיקבע איתנו פגישה, שישמע את הקול שלנו בעצם. כן, אנחנו מאוד מקווים ומאחלים יחד איתכם לשחרורה. מאור מונסנגו, תודה רבה שהיית איתנו. תודה רבה לך, שיהיה המשך ערב נפלא. ערב טוב, ותודה גם לכם צופים יקרים שהייתם איתנו. אנחנו כמובן נהיה כאן גם מחר בשעה 17:00. שיהיה לכם ערב מצוין, להתראות.